בשיעור הקרוב אנחנו הולכים לגעת בבעיה שאישית מאוד מאוד נוגעת גם לליבי, כי אחת הכלבות שלי בדיוק נכנסת להגדרה הזאת. אז הבעיה שאנחנו הולכים לדון בה זה אכילה מהרצפה. למה זה קורה? מה אנחנו יכולים לעשות? ואיך אנחנו מתמודדים עם הסיטואציה? אז קודם כל, איך בכלל בא לידי ביטוי כל העניין של אכילה מהרצפה? אני קוראת לזה הרבה מאוד פעמים כלבים שהם שואבי אבק. מה זה אומר? שהם שואבים כל דבר מהרצפה. אז במקרה הטוב, טוב, חשוב לי להדגיש, זה יהיה אוכל של חתולים, אולי שאריות של מזון מהזבל. במקרה הרע זה יהיה ניירות, עלים, מקלות, קאקי של חתולים, וכל דבר שיכול להיות למטה. אז לפני שנצלול לפתרון, אני רוצה ששנייה נבין למה בעצם הדבר הזה קורה לנו. אז קודם כל, יצר אכילה מוגבר. מה זה יצר אכילה מוגבר? חשוב להבין שיש כלבים או גזעים שהדחף הזה, בין אם כיחוש הריח שלהם הרבה יותר מפותח, או פשוט היצר לאכול, הוא מאוד מאוד מוגבר גם בצורה גנטית. זאת אומרת, יש כלבים שלמשל, אם תשאירו להם אוכל זמין כל הזמן, הכלב יאכל ויאכל ויאכל, עד שהוא יתפוצץ. כמובן שלא באמת יתפוצץ, אבל אתם מבינים לאן אני הולכת. זאת אומרת, זה גורים שנראה שבדרך כלל האף שלהם לא עוזב את הרצפה. הם כל הזמן מרחרחים, מנסים לנגוס, לתפוס את זה, להכניס דברים לפה, וזה משהו שהוא מולד. חשוב מאוד מאוד להבין את הדבר הזה. הדבר הנוסף זה הצלחות בחוץ. אנחנו כל הזמן מדברים במהלך הקורס, כמה שהכלב שלי צובר הצלחה בהתנהגות מסוימת, יש לו איזשהו תגמול פנימי, מה שמוביל לזה שהוא ירצה לעשות את זה עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. אם למשל הגור שלי פעם אחת הצליח לנשנש אוכל של חתולים, ואחרי זה גם אם אני מונעת ממנו בכל שאר הפעמים, אצלו בראש יושבת הפעם אחת הזאת שהוא הצליח, והוא כל הזמן ירצה לנסות להגיע לזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. בגלל החיזוק הפנימי הזה שמתרחש אצלו מהעובדה שהוא מצליח לאכול את מה שקורה בחוץ. כבר בנקודה הזאת של חיזוק פנימי, אני רוצה ששנייה נדבר על הנושא של מה שהרבה מאוד אנשים עושים, זה או להפעיל איזשהו לחץ ברצועה בשביל למנוע מהגור שלי להגיע לאוכל, או על ידי הוצאה של האוכל מהפה. מה שקורה ברוב המקרים זה הלחץ ברצועה גורם לגור שלי לרצות עוד יותר להגיע לזה. תחשבו שיש משהו שאתם ממש ממש רוצים, ומשהו מחזיק אתכם ומונע מכם להגיע לזה, וכשאנחנו מוציאים את זה לגור שלנו מהפה, בדרך כלל מה שקורה זה שפשוט הגור שלי לומד לבלוע הרבה יותר מהר. ואז אנחנו במלחמה של עד שבכלל הגענו לשם, הגור כבר שאב את זה. אז מה אנחנו יכולים לעשות במקום להכניס לו את היד לפה, וכל הזמן רק להסתובב ולנסות לראות איך אנחנו מונעים מהגור שלי להפסיק לאכול? אז הדבר הראשון, ואני רוצה שאנחנו גם נצפה בסרטון אחרי שאני אסביר על זה טיפה, זה לעבוד על איפוק. במילים שהן טיפה יותר מקצועיות, זה נקרא דוגי זן. התרגיל הזה הוא מאוד מאוד פשוט. אני רוצה שהגור שלי יבין שמה שנמצא על הרצפה אנחנו לא נוגעים, ועל זה שאנחנו לא נוגעים במה שנמצא על הרצפה, אנחנו מקבלים תגמול מהיד השנייה. עכשיו, איך אנחנו בונים את התהליך הזה? אנחנו נסתכל שלב אחרי שלב בסרטון, אבל בגדול מתחילים מהעובדה שיש לי אוכל ביד אחת. הגור שלי ינסה ללעוס, להריח, ללקק. בשנייה שהוא טיפה מסובב את הראש שלו מהיד, אני מתגמלת אותו בחטיף ומביאה את החטיף מהיד השנייה. ולאט לאט אני עולה ברמות הקושי. זאת אומרת, ברגע שאני מבינה שהגור שלי הבין שכשהוא רואה יד סגורה עם אוכל הוא מסובב את הראש, בשלב הבא אני אנסה לפתוח את היד. ברגע שזה עובד לי עם פתיחת היד, אני אנסה לשים את האוכל על הרצפה, וכל פעם שהגור שלי יימנע מהאוכל על הרצפה, אני אתגמל אותו מהיד השנייה. אני רוצה שביחד נסתכל שנייה בסרטון, איך בונים את זה מאפס. Yes.
Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. אוקיי, חופשי. אז אחרי שהבנו איך אנחנו בונים ומייצרים איפוק, שלב אחרי שלב, בהתחלה באגרוף שלנו ואחרי זה עם האוכל שמפוזר בחוץ, הדבר הנוסף שאני רוצה להביא לכם, זה עוד שלושה כלים שאפשר לעשות על מנת ללמד את הגור שלנו את הפקודה עזוב, שנוכל להשתמש בפקודה הזאת גם כלפי אוכל בחוץ וגם כלפי דברים אחרים שהגור שלי תופס, גם במידה ולא מדובר באוכל. אז קודם כל, הטכניקה הראשונה, אני קוראת לסוג של לחבות שריפות, בין אם הגור שלי תפס משהו בבית, בין אם הגור שלי תפס משהו בחוץ, והוא מתחיל לרוץ עם הדבר הזה, אנחנו ניגשים עם חטיף לגור שלנו, כל עוד הוא מחזיק את הדבר הזה בפה, ושמים את החטיף ליד האף. ברגע שנשים את החטיף ליד האף, מה שיקרה אוטומטית, שהגור שלנו יפתח את הפה. אני רוצה שבשנייה שהגור שלי פותח את הפה, אנחנו נגיד לו יופי, כל הכבוד, וניתן לו את החטיף. על מה בעצם אנחנו אומרים לו פה יופי? על זה שהוא עשה את הפעולה של השחרור. טכניקה שנייה, אם הכלב שלי למשל ממש ממש אוהב צעצועים, אני קונה שתי צעצועים זהים, דגש על זהים. למה כל כך חשוב לי שהצעצועים האלה יהיו זהים? כי אם למשל יש לי כדור ועוד איזשהו צעצוע, אז אם הגור שלי ממש אוהב את הכדור, הצעצוע השני לא יעניין אותו. אני רוצה ששתי הצעצועים יעניינו אותו באותה מידה. מה שאני עושה, אני שמה צעצוע אחד מאחורי הגב, צעצוע שני מוציאה ומתחילה לנער ולשחק איתו ממש מהר. בשנייה שהגור שלי תופס את הצעצוע הזה, אני מפסיקה להזיז את היד הזאת, מוציאה מאחורי הגב את הצעצוע השני, ומתחילה לשחק עם הצעצוע השני. מה שיקרה שהגור שלי מהצעצוע הראשון יעבור לצעצוע השני. בשנייה שהוא עובר לצעצוע השני, אני אומרת את המילה עזוב, ומחביאה את הצעצוע הראשון מאחורי הגב, ועוד פעם עושה את אותו הדבר, משחקת עכשיו עם הצעצוע השני, מפסיקה לשחק, מוציאה את הצעצוע שהחבאתי מאחורי הגב, בשנייה שהגור עובר לצעצוע השני, אני אומרת עזוב, וככה אני ממשיכה עד שהגור יבין שלעזוב ולעבור, זאת הפקודה. טכניקה שלישית שאנחנו יכולים ליישם, אם יש לי למשל רק צעצוע אחד, והגור שלי ממש ממש משחק עם הצעצוע, אז אני משחקת, אני מייצרת המון תנועה, ואז אני מקפיאה את הידיים. מה זה אומר? שהצעצוע מפסיק לזוז. זוכרים שדיברנו על העניין של תנועה, כשדיברנו על כל מה שקשור לנשכנות? זה עובד בדיוק על אותו העיקרון. בשנייה שהגור שלי מפסיק, עוזב, פותח את הפה מהצעצוע, אני אומרת עזוב, וזורקת לו את הצעצוע, ומתחילה עוד פעם לעבוד עם תנועה. בסדר? אז יש לנו פה שלושה טכניקות. שלושת הטכניקות. אחת, חטיף מעל האף, שתיים, שתי צעצועים שהם זהים שאנחנו מחליפים ביניהם, ושלוש, צעצוע אחד שאנחנו משחקים ומפסיקים תנועה בשביל שהגור שלי ישחרר. אז אחרי שהגור שלנו יודע איפוק והוא למד את הפקודה הזו, הדבר השלישי שהוא מאוד מאוד חשוב, וגם עליו דיברנו, זה ניהול סביבתי. חברים, ממש חשוב לי שתבינו, מחקרים היום מראים שהתנהגויות שהגורים שלנו לא למדו כשהם היו גורים, ולא היו להם בהם הצלחות, סביר מאוד להניח שההתנהגויות האלה לא יופיעו אחר כך. אז מה זה אומר ניהול סביבתי? למשל בבית, לשים לב שאני לא משאירה אוכל על השיש, שהילדים, אם יש לי ילדים, לא מפזרים צ'יפס ונקניקיות ברחבי הבית, שאם עכשיו אנחנו יוצאים לטיול החוצה, בעיקר בטיולים הראשונים, אני לא הולכת עם הטלפון ביד או עם החברים, אני עסוקה בלהסתכל על הגור שלי, ולשים לב שהוא לא אוסף דברים מהרצפה. אני חייבת לראות את הדברים האלה לפניו, על מנת שאני אוכל בכלל למנוע את הסיטואציה הזאת. והדבר הרביעי, במידה והגור שלי כבר מנשנש, וההתנהגות הזאת כבר התחילה להתאמע, אז אחרי שהגור שלנו למד איפוק, ואחרי שהגור שלנו יודע עזוב, מה שאני הולכת לעשות, זה לדמות מסלולים בחוץ, ואני שנייה אסביר למה הכוונה, על מנת שנוכל לייצר סוג של תנאי מעבדה, ולעבוד עם הגור שלנו בלי שהוא יודע שהכל מתוכנן מראש. איך אנחנו עושים את זה? קודם כל אנחנו יוצאים החוצה בלי הגור
ומפזרים אוכל באזורים ספציפיים שאנחנו נדע איפה פיזרנו את האוכל. עכשיו אנחנו יוצאים עם הגור החוצה ומדמים בעצם טיול רגיל, נכון? כי אנחנו הולכים החוצה ויש שם את כל הגירויים האלה. ואז אנחנו הולכים ומתקרבים לאזור שאנחנו שמנו שם את האוכל, שאנחנו יודעים שיש שם אוכל. אנחנו עוברים, הגור שלנו על רצועה, אנחנו אומרים לו לא. במידה והוא סובב את הראש וחזר אלינו והמשיך איתנו, מביאים לו חטיף. אם הוא לא סובב את הראש שלנו וניסה לקחת, אמרנו לא, הזזנו אותו עם הרצועה והמשכנו בלי חטיף. וככה לאט לאט אתם תראו שמה שישב בגור שלי בראש, זה שהבעלים תמיד יודעים איפה יש מזון, ובגלל זה לא כדאי לי לנסות להרים משהו מהרצפה, כי הבעלים שלי תמיד יוכלו לעצור אותי לפני שאני מגיע לזה. אבל על מנת שבניית המסלול תהיה כמה שיותר יעילה, חשוב מאוד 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 שאנחנו גם נעבוד מול גירויים, אבל נבנה את זה שלב אחרי שלב. למה הכוונה? בהתחלה למשל נעשה מסלול רק עם אוכל יבש שהוא לא יותר מדי מפתה לגור שלי, וממש מתחת לבית. זאת אומרת שהאוכל יהיה מפוזר בצורה שהגור שלי ממש יכול לראות. אנחנו נכנסים פה לעניין של הדרגתיות, שלמדנו כמה זה חשוב, וככה אנחנו עובדים על המסלול. אחרי שאנחנו רואים שזה הצליח עם הגור, השלב הבא יהיה לעלות לגירוי יותר גבוה. מה זה גירוי יותר גבוה? למשל, לפזר נקניקיות. או למשל, להחביא נקניקיות באזורים בדשא, שכביכול הגור לא רואה אותם לפני זה, ורק מריח. ואז עוד פעם אנחנו עושים את אותו התהליך. אנחנו מתקרבים לאזור של הנקניקייה, אנחנו רואים שהגור שלנו מתחיל לחשוב על זה, אנחנו אומרים לו לא. אם הוא סובב את הראש, בדיוק כמו שלמדנו בדוגיזן, אנחנו אומרים לו כל הכבוד ומביאים לו חטיף. אם הוא ניסה בכל זאת להגיע לנקניקייה, אנחנו עוצרים אותו עם הרצועה לפני, כי אנחנו יודעים איפה הנקניקייה, וממשיכים הלאה בלי שהוא קיבל תגמול. וככה ממשיכים לעבוד על המסלול.